כאן אני רוצה להראות איך אפשר להקטין את המשקל של התמונה מכמה סיבות פשוטות, לצורך הלמידה כרגע ולצורך להכניס אותה לאינטרנט או לצורך אחר. בדרך כלל תמונות עם משקל הכי גדול, נדבר על קילובייטים לדוגמה, 942, בדרך כלל תמונות עם סיומת BMP הן תמונות עם משקל הכי גדול בין התמונות האחרות. JPEG עם סיומת JPEG, אפשר לראות שהם עם סיומת JPEG, הם במשקל פחות או יותר. וברור, אם מקטינים משקל או גודל, זאת אומרת של התמונה, אז האיכות שלה גם יורדת. תלוי מה הצרכים. כדי להכניס לאינטרנט ברור שצריכים להוריד את המשקל. אז לוחצים לחצן ימני על התמונה, זאת אופציה הכי פשוטה, או בוחרים Open With, בוחרים תוכנת Paint, אם היא לא מופיעה פה אז לוחצים Choice Program, לעומת שהיא מופיעה פה אז אני לא אבחר אותה כרגע, אני עושה לצורך הדוגמה Choice Program. נחפש כאן את התמונה של התוכנת Paint, ושלב הבא. בשלב הבא אני לא רוצה לסמן בינתיים V. למה? אם אני אסמן כאן V בצורה כזאת ולחץ על OK, אז מה שיהיה, תמיד סוג של התמונות האלה Windows יפתח בעזרת תוכנה Paint. אני לא רוצה, זאת לא המטרה. בינתיים פעם אחת נפתח אותה, תמונה הזאת, בעזרת תוכנת Paint. לוחצים, בחרנו אותה, לוחצים OK. תמונת Paint פתחה לנו את התמונה בסיומת BMP עם שם פוקוס, רואים את זה כאן למעלה. עכשיו אני רוצה להקטין את הגודל התמונה. אני לוחץ על File, Save As, בוחר פה סיומת אחרת, שאני יודע מראש שהיא עושה את התמונה בגודל פחות, JPEG, ושאלה איך אני אשמור את השם. אם היה לי תמונת פוקוס כאן ברשימה שלי, בתיקייה שלי, גם עם סיומת JPEG, אז לא הייתי יכול לשמור את זה באותו שם. כי אם קיים אותו שם ועם אותו סיומת, אז לא יכולים לשמור באותו מקום אותו קובץ עם אותו סיומת, כי אחד ידרוס את השני, החדש ידרוס את הישן. עכשיו, בגלל שזה BMP, יש לנו רק BMP בפנים, ואנחנו שומרים בסיומת JPEG, אז אין שום בעיה לשמור את זה באותו שם, זה כעיקרון תהיה תמונה עם שם אחר. לא ניקח סיכוי, ואפילו לצורך דוגמה, נשמור את זה ככה, JPEG, עם אותו סיומת של שם, ונעשה עוד דוגמה, שאני ממליץ לעשות את זה, להוסיף פוקוס. לדוגמה אחת. או פוקוס. ניו. עכשיו אני יכול לסגור את התוכנה ולעשות בדיקה. כדי שיהיה לי יותר קל לעבוד, אני לוחץ על כפתור F5 במקלדת, לעשות רענון, ואני מחפש כל התמונות פוקוסים שיש לי. זאת האוריגינל, לא מחקתי אותה. BMP, רואים סיומת BMP, גודל תמונה 942, 942 קילובייט, 942. מסתכלים על איכות, בהמשך נראה אפילו שהורדנו מגודל ואיכות של התמונה, עדיין לא ממש רואים את ההבדל עם עין. סוגרים ומסתכלים פוקוסים אחרים. זאת פוקוס באותו שם כמו פוקוס האוריגינלי, רק סיומת אחרת, רואים את זה ככה. ההבדל הוא משמעותי, 39.4 קילובייט במקום 942 קילובייט.
הנה סיומת פוקוס ניו. לא תמיד בתיקייה רואים את הסיומות של התמונות. לכן, ממליץ מראש לתת שם אחר לקובץ החדש. פוקוס ופוקוס ניו. זהו.